על השירים בצרפתית על הבוקר. אני לא יודע צרפתית, ומה אני אומר בכלל? אני גם לא יודעת. מי שיודע את התרגום של השיר הזה, תגידו לנו. אז בוקר טוב. מה שזה מזכיר לי שממש בא לי לטוס לצרפת. אני מקווה שזה יקרה, כי יש כל מיני שינויים בתוכניות בשנה, בתקופה הקרובה. גם בשנה האמת, וואי, יש לי מלא לעדכן אתכם, אבל בקרוב אני מתרגשת. דברים גדולים הולכים לקרות, ואני מקווה שהם יקרו, אז אני לא אפתח את הפה עכשיו. אני בדרכי. איך אני שונא את המקום הזה? שמאלה. אני עכשיו אפרד מניקיטוש. מה זה הבור הזה? בור בגודל של לא יודע, של בריכה. די, תתקנו את הכביש. אוקיי. מזל שאני לא נוהגת, אני לא צריכה להתעצבן על השטויות האלה. אתה רואה למה אני לא אוהבת לנהוג? טוב, יאללה, ביי. טוב, אז אני הגעתי לתל אביב, וזה מה שאני לובשת להיום. יש לי היום יום סידורים, האמת בתקופה האחרונה יוצא לי הרבה לצאת מהבית, בגלל כל מיני סידורים שאני צריכה לעשות. למרות שבתכלס אני לא יודעת אם זה באמת מעניין אתכם, אבל בכל מקרה אני מדליקה מצלמה ומצלמת לכם ולוג, כי לא יודעת, אני כאילו אוהבת לראות ולוגים של אנשים שמצלמים גם את הדברים האלה, היותר משעממים, שיותר קשורים לעבודה. כאילו משום מה בתל אביב אני פחות מתביישת להחזיק את המצלמה, כי אנשים פחות מסתכלים מוזר. לא יודעת, נראה לי שהצלחתי לתפוס ביטחון בתקופה האחרונה בכל הנוגע לצלם בציבור. כאילו אני אומרת יאללה יולו, אם אני לא אצלם אז לא יהיה לי תוכן. איך אומרים? מי שמתבייש מתייבש. מה המסר? להיות 10. סתם לא, פשוט חיים פעם אחת, אז תנצלו את הרגע ותעשו מה שאתם רוצים. ואני הגעתי. טננה. יס! אני לא יודעת אם אתם מזהים את המקום. אני הולכת לסוכנות הקודמת שלי גם לבקר אותם וגם לקחת משכורת. היי! טוב, סיימתי, זה היה ממש צ'יק צ'אק. עכשיו אני בדרך לפגוש חברה שלי, שהאמת שיצא לי להראות לכם אותה בוולוגים, מלא זמן לא פגשתי אותה, אז נעשה כזה השלמת פערים. קבלו מי אני, מיוש. וואי, תקשיבי, השיער שלך כל כך יפה. מי שצופה מלא זמן יודע שהחלום שלי זה להיות ג'ינג'ית. תמיד כשאני מסתכלת עלייך אני כאילו אומרת, אין, היא מגשימה לי את החלום. בואי נחליף שיער. בואי, עכשיו. לקחנו זוגית. תמיד כשאני אוכלת אני אומרת מוקבן. אנחנו באזריאלי בתל אביב, במלא זמן שלא הייתי כאן. וואלה, שום דבר לא השתנה. אני ורכבת ישראל בזמן האחרון חברים הכי טובים. טוב, אז אני הגעתי לראשון לציון, עכשיו אני מחכה לאוטובוס. כשחושבים על זה, אני ותחבורה ציבורית, אנחנו במערכת יחסים רצינית. זה כבר מעבר לדייטים, אנחנו כבר בשלב מאוד מתקדם. מבחינתי להציע ניסויים לתחבט, וכאן סגרנו את הסיפור. ניקיטה מקנה, סתם לא. סתם, האמת שתמיד הייתי נוסעת בתחבורה ציבורית, כאילו זה לא איזה משהו חדש. כמו שאתם יודעים אני לא נוהגת באוטו, אני כל הזמן בתחבורה ציבורית. וואלה, יותר נוח לי, יותר זול לי. אני אוהבת כזה להקשיב למוזיקה, להסתכל אל האופק כמו בסרטים, לחשוב כאילו אני בסרט, ככה שמישהו נוהג במקומי אני מעדיפה, זה יותר נוח לי. אני מרגישה שזה מוריד לי חששות, כי כשאני נוהגת, למרות שמלא זמן לא נהגתי, אז מביא לי לחצים ואני לא אוהבת את זה. שיחה עמוקה עם מיכל בזמן שהיא מחכה לאוטובוס. האמת שלא ראיתי אקס פקטור, אבל ממש אהבתי מה שהזוכה אמר לאחרונה על זה שצילמו אותו שהוא נוסע באוטובוס, ואנשים כאילו בהלם, אומייגאד, למה אתה באוטובוס? זכית באקס פקטור, באורוויזיון, אומייגאד, האוטובוס שלי הגיע. ייי, נמשיך את השיחה. הנה צילמו פפרצי שלו. קיצר, אז הוא מסר בתגובה,
זכיתי באקס פקטור איך אומרים את המילה הזאת? אירוויזיון, ולא בלוטו. נסעתי ואמשיך לנסוע באוטובוס. וואו, תודה רבה שיש אנשים כמוך, כאילו אנשים שוכחים שסלבס הם בני אדם רגילים. אני לא מבינה את הקטע של להתלהב שאיזשהו מפורסם נוסע באוטובוס או נוסע ברכבת, כאילו ביג דיל. מעבר לזה שכולנו בני אדם, כל אחד והשיקולים שלו, כאילו עם כל הכבוד, נכון, הוא זכה בתוכנית ריאליטי והוא הולך לייצג את ישראל באירוויזיון, בסופו של דבר זה לא שהוא זכה עכשיו באיזה מיליון שקל. וגם אם הוא קיבל מלא כסף, עדיין גם אנשים עשירים נוסעים באוטובוס. זה שאתה נוסע בתחבורה ציבורית זה לא מעיד על מי שאתה או מה שאתה. וגם אם אני אהיה עכשיו סופר מיליארדרית, אני אמשיך לנסוע בתחבורה ציבורית, אלא אם כן יביאו לי נהג פרטי, למרות שזה לא הקטע שלי. קיצר, אני אוהבת את הצניעות שלו, את זה שהוא מראה את הצד השפוי בכל העולם של הפרסום והסלבס. באמת תודה שיש אנשים כאלה בתעשייה. קיצר, תגידו לי מה אתם חושבים על זה, אם אתם חושבים כמוני או לא. טוב, אני הגעתי ל-Yes Planet, והאמת שנראה לי שמה זה הקדמתי. טן טה טן, ריח של פופקורן. פעם אחרונה שהייתי כאן זה היה כשהייתה את ההקרנה של ספיידרמן. אני מאוד אוהבת גיבורי על, בכללי אני אוהבת מרוול ודיסי. הזמינו אותי לפרימיירה של בטמן, אני משתתפת בקמפיין אבל באינסטגרם, לא כאן, אז שתדעו, החלק הזה לא פרסומת, אבל באינסטגרם זה כן. אני כמובן גם תמיד רושמת לכם בשיתוף עם נה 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 נה, תמיד גילוי נאות של מה פרסומת ומה לא. וואי, תקשיבו, שמעתי משהו מה זה מגניב. נכון, תמיד שאתם נכנסים לקולנוע אז יש ריח חזק של פופקורן? אני לא יודעת אם זה נכון, זה לא מגיע בגלל הריח של הפופקורן שיש בקפיטריה. בעצם מה שהם עושים, הם שמים ריח מיוחד שהוא בריח של פופקורן, כאילו סוג של בושם בריח של פופקורן. זה נשמע הזיה, יכול להיות שזה לא נכון, והם פשוט מפיצים את זה, כאילו כמו מפיץ ריח בכל החלל, ואז אנשים מריחים את זה ויש להם חשק מטורף לפופקורן. מה שזה בעצם גורם לזה שאנשים יקנו פופקורן, כי הם ישר מריחים את הפופקורן והם רוצים פופקורן. אז זה בעצם טריק שיווקי כזה לגרום לאנשים לקנות פופקורן. זה גאוני, כן? הכי פתטי שלי אי פעם. אני מחכה שהפרימיירה תתחיל ובינתיים אני יושבת על מכונית של ילדים. אני הקדמתי כי אני שונאת לאחר. השעה כבר 7:53. זה מזכיר לי כשהייתי ילדה קטנה, אז היה לי כזה, רק בכפול קטן יותר. היו קוראים לזה, נראה לי, בימבה. כן, אני בהלם שנכנסתי לכאן, אני לא יודעת איך. טוב, הצטיידתי בפופקורן וקולה. יו, יש כאן בטמן, אומייגאד. אוי, פיפי, הוא עושה תמונות. הנה בטמן וקט וומן מתאחדים. אימאלה, זה אשכרה, זה נראה כזה אמיתי. שלום, מה שלומך? תגידי לי, את אחרי זה שולחת לי את זה? חבר'ה, תהנו המון, אל תשכחו למסור דש לאיש החידות. אומייגאד, יש לו חולצה של בטמן. מה איתך? אתם יודעים שהיא עברה לגור בתל אביב? יחי הקנאה, אני מקנה בה. יאללה, בואי גם. מתי את מתגייסת? באפריל. זאת שנייה. בואי גם. זה משמעותי בשביל להתגייס. לאן את מתגייסת? להתגייסת למסלול שנקרא מרום. או, אני יודעת, אני מכירה, זה עבודה. יפה. מה לך? לוחמת בחילוץ והצלה. יש לנו כאן עסק עם סורווייבר. אני בטמן. יפה. בטמן עושה שכיבות צמיחה, חברים. מה הוא הולך לעשות עכשיו? וואו. אוקיי, אנחנו ביום שאחרי. אתמול היה טירוף וגם היום הולך להיות טירוף. גם עכשיו אני נוסעת לתל אביב. תל אביב, הנה אני בא, אני מגיע. כמה מפתיע שהגעתי לכאן. עוד יום, עוד רכבת. אז הגעתי לתל אביב, זה ה-OOTD שלי להיום, זה מה שאני לובשת. ניסיתי ללכת על לוק קצת יותר אלגנט,
שמתי לב שאני מאוד אוהבת את הסטייל הזה לאחרונה. יש מצב שמצאתי את הסטייל שלי? אולי זה הקטע שלי, לוקים אלגנטיים. לפחות אני רוצה לחשוב שזה אלגנטי. לא יודעת, אני אוהבת לוקים שהם כזה סטייל, נראים לוקים של ללכת לעבודה, לפגישה. אז אני עכשיו בדרך לפגוש חברה שהאמת ממש לאחרונה הכרתי, והיא סופר חמודה, ואני לגמרי פתוחה להכיר אנשים חדשים. אני אוהבת לדבר עם אנשים שלא דיברתי איתם לפני, ואולי למצוא חברים חדשים, זה תמיד כיף. אני אוהבת התחלות חדשות, כאילו אני גם לא אוהבת, אני אוהבת התחלות חדשות מהסוג הזה, והכרתי אותה מהרשת. האמת רוב החברים שלי הכרתי מהרשת. זה מדהים איך שדרך הרשת אפשר להכיר מלא חברים. זה גם מן הסתם מסוכן, צריך לשמור על עצמך וזה, אבל תיזהרו ברשת, תכירו אנשים חדשים, אבל תשמרו על עצמכם. אני נמצאת כאן בבנייני סטארט-אפ, ויש כאן, איך קראת לזה? זה קפסולות שאת יכולה לישון בהן. איזה מגניב, אשכרה אפשר לישון בדבר הקטן הזה. יואו, וזאת המיטה. יואו, יש כאן מראה, ויש גם למעלה. זה הסולם, איזה קול, וואו, נדיר. שהם בעצם, כאילו, סתם באמצע היום רוצים לישון, באים לישון כאן. אבל אנשים עובדים פה עד ממש מאוחר. אוקיי. אז כאילו... מובן. זה הגיוני. כן. יש להם כאן סנוקר ופסנתר. הנוף! זה מהמם, וואו. אני פוגשת כאן את נועה, שנועה היא כתבה את הספר השיעורים שלא תלמדו בבית הספר, וסיפור מצחיק, אבל למעשה אני שאלתי אתכם בסטורי באינסטגרם שלי על כל מיני המלצות לספרים שהם מעשירים, נותנים ידע, נותנים ככה מוטיבציה, והרבה מכם המלצתם לי על הספר שלה, ואז אמרתי טוב יאללה נלך לראות מי זאת נועה. אז עשיתי לה עוקב באינסטגרם, מפה לשם התחלנו לדבר, ואז כאילו אמרנו יאללה בוא ניפגש, והכרחתי אותה לבוא עד אלינו לתל אביב. כי למה לא? זה עבד. וזהו, אז אני ממש מחכה כבר לקרוא את הספר. האמת שאני גם מחכה שתקראי. אני גם. סופר מעניין. אני אתן לכם ספוילר איך זה נראה מבפנים, כי זה ממש מגניב. זה נראה כמו חוברת, מזכיר את יומנו של חנון. זהו, אנחנו כאן במשרדים של ההייטק, וזהו, זה פשוט מגניב כאן. ואין פה 24 טעמים של גלידות חברים, אין לנו גלידה במשרד, יש לנו אוכל בריא, נשבעת לכם. יש להם כאן חדר מוזיקה מהמם ברמות. אומייגאד, הם כאילו אשכרה יכולים פשוט לבוא ולנגן על כל כלי שבא להם, והעיצוב הזה מושלם, וואו. העיר הזאת כל כך חיה. כל פעם שאני מגיעה לכאן, אני אומרת לעצמי, מה זה? תמיד שאני באה לתל אביב אני מרגישה תיירת, אפילו שבתכלס. גרתי כאן עד איזה גיל 5, אמרתי לכם את זה כבר. טוב, אני סופר מתרגשת, כי עכשיו אני הולכת להפתיע צופה שלי שקוראים לה ליאור, והיא חוגגת יום הולדת 11. אין לה מושג שאני הולכת להגיע, אז מסתבר שליאור לא יודעת בכלל שהבנות כאן בבית שלה, וכשאני באתי לכאן, הבנות בעצמן לא ידעו שאני באה. אני ידעתי. היא ידעה, היא היחידה שידעה. לא גיליתן לה שאתן כאן, נכון? לא. והיא גם לא יודעת שאני באה. לא. אז יהיה לה הפתעה כפולה. אני אפתח לה את הדלת, הבנות יתחבאו בסלון, ואז היא תראה אותי כזה, אומייגאד, מה את עושה כאן? ואז היא תבוא לסלון, אומייגאד, מה אתן עושות כאן? נקווה שהיא תתרגש. קישטו כאן ממש יפה, יש כאן את כל הכיבוד. יואו, איזה מטורף. קוראים לה וניל. וניל. מה נעשה עם כל זה? תמונות? מגניב. אימאלה, כולן מתחבאות. ליאור הגיעה, וואי וואי. הן מתחבאות מתחת לשולחן. שלום לכן. ששש, תתחבאו, תתחבאו. שלא יראו אתכן. תצעקו לה אפתה. סבבה? היי! מה קורה? מה נשמע? היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום יום הולדת לליאור. חג רק שמח ונר לפורח, היום יום הולדת.
היא לא ידעה כלום. את מתרגשת? כן. מה את מרגישה עכשיו? בנחת. כן, היא כאילו בהלם. לליאור יש אחות קטנה שממש דומה לה, כאילו אחד לאחד. יש לה עוד אחות קטנה. אה, יו, גם היא דומה לה. אומייגאד. יפה! הנה עוד הפתעה! יש לנו כאן פינייטה והולכים להרוס את זה. יאללה ליאור! יאללה ליאור! מסכנה, למה? יאללה! גן עדן לממתקים! בלי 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 עוגה! אין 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 חגיגה! וואי, היה לי מה זה כיף. כאן נגמרו להם היומיים שלי בתל אביב. ממש כבשתי את תל אביב 48 שעות. נפל לי האסימון שקצת מוזר לי להיות בתל אביב ולא ללכת לבקר את סבתא שלי שנפטרה לאחרונה. לפעמים כשהייתי באה לתל אביב הייתי גם בקרת אותה על הדרך, ווואלה זה מוזר פתאום לא לבקר. עכשיו אין שם אף אחד בדירה. כן, אבל בסדר, ממשיכים הלאה. אני מקווה שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.